My brother is a civilian. He came to celebrate peace and love with his wife who was murdered. He has a 2-year-old son at home who is waiting for him. We need your help now. בשביל העשירי חיי נעצרו. נעצרו בצורה הכי ברוטלית וכואבת. בצורה שאומנם גופי שרד, אבל ליבי חשך. בסיוטיי הגרועים ביותר, לא דמיינתי את האסון שפקד אותנו באותו היום. יצורים עם DNA של מפלצות. בדרך לשבי ראינו דברים שעד היום רודפים אותי. בלילה, אבל גם באמצע היום. כולכם ראיתם אותם באפליקציות, מראות שנצרבו בזיכרוני. אמא ויולי, רק בנות 3, עם 0 כלים להתמודד עם המראות והמצבים שחוו לפני ובשבי, יחשפו לנו בעתיד הרחוק את צלקות ליבן. תוך המתחם הזה מפלצות של ממש, ולקחו אותם, ומאז 70. הרגשת חוסר האונים והבעתה של אמא שמביטה הישר לקנה של רובה, בעוד היא מחזיקה ילדה ותוהה היכן ביתה השנייה, משותקת מפחד ודאגה, משותקת. הרגע בו אמא נחטפה מידיים מחבקות ודואגות אל תוך איומי רובה. הרגעים בו בכינו על מותה, והרגע בו הוחזרה אלינו אחרי 10 ימים ארוכים כנצח. לידיעתכם, אם במהלך... דוד בעלי, כבר 78 ימים בשבי. לא 52 אלא 78, כשכל שעה היא נצח וכל יום הוא אינסוף. כעת המדינה חייבת לעשות כל דבר להחזרת האנשים שהופקרו בבתיהם. בשבועות האחרונים לא הציגה הממשלה שום יוזמה משלה, וכמעט כל יום חוזרות מאז הבשורות רק על גופות. אני פונה לקבינט המלחמה והממשלה, אמא ויולי סבלו מספיק. אתם הפרתם את החוזה מולן, מול דוד בעלי, אריאל גיסי ועוד 127 חטופים נוספים. אני מבקשת ודורשת שהחזרת החטופים בחיים תהיה המטרה העליונה שלכם ושל כולם. But it's always darkest before the dawn. So you can't...